עושה את הרצון הזה ייעלם. כל רצון, לא משנה מה. אפילו הרצון לחיות. אפילו הרצון לחיות שבן אדם עכשיו מת מפחד שהוא הולך למות, למה הוא מת מפחד שהוא הולך למות? כי הוא מאוד רוצה לחיות. אבל למה אתה רוצה לחיות? כי אמרו לך שצריך לרצות לחיות. שאלו אותך, אתה שאלת מה עושים פה בכדור, וצמרו לך מנסים לשרוד, שאלת למה, אמרו לך כדי לחיות. אז הבנת, אם כולם עובדים כל כך קשה כדי לחיות, כנראה שלחיות זה מאוד חשוב. אבל מצד האמת, אם היו אומרים לך, מה מנסים לעשות פה? למות. נניח שאנשים פה היה להם 10 נשמות, שהם כל הזמן מנסים להתאבד ולא מצליחים. אז היית בא לכדור הארץ, אתה שואל מה עושים? אומרים לך מנסים למות ולא מצליחים, מנסים למות. אז אם אומרים לך שרוצים להרוג אותך, היית אומר, וואלה, איזה כיף, הולכים להרוג אותי, אני עכשיו אצליח, למות. זאת אומרת, הכניסו לך לראש שצריך לחיות, אז זה גרם לך, שתלו לך לתת הכרה שאתה צריך לחיות, אז עכשיו אתה לחוץ, אולי אני אמות. אבל אם אתה תשאל את עצמך מספיק פעיל, רגע, אבל למה אני רוצה לחיות? מאיזה סיבה? אבל מאיפה בכלל בא הרצון הזה? רגע, למה? אבל זה באמת משנה? אתה בסוף תחווה את האחדות. עכשיו, הדבר, נניח, יש שני דברים שתמיד אנשים מתלבטים מה יותר גרוע, לסבול או למות. אבל בוא נניח שאחד מהדברים, מאחד משני הדברים הכי גרועים זה למות. עכשיו, הדבר הכי גרוע, בוא נניח שאתה צריך לדעים שעכשיו שהוא הכי גרוע, הכי גרוע זה למות. אבל גם הרצון הכי חזק של האדם לחיות, אפשר לפרק אותו על ידי השאלה למה אני רוצה לחיות. כי אם אתה תשאל למה ולמה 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 ולמה, אתה תגיע למקום שזה לא משנה לך חי ומת, ואז אתה לא תתאבד דרך אגב. כי אם זה לא משנה לך, זה לא משנה לך. הרעיון היה שאתה לא תאחז גם למות, בן אדם שרוצה להתאבד נגיד. אוקיי, למה אתה רוצה להתאבד? כי אני רוצה כמה בגלל. אוקיי, למה? כי אתה חושב שאם תתאבד תרגיש יותר טוב. בתכלס, למה אתה רוצה להתאבד? כי אתה חושב שזה יהיה יותר טוב מאשר אם תחיה. עכשיו, אם תשאל את עצמך טוב, ולמה אני רוצה להרגיש טוב? כי אני רוצה... כי אני מרגיש רע, נניח. אוקיי, ולמה אתה מרגיש רע? כי אני רוצה ככה וככה, ולמה אתה רוצה ככה וככה? בסופו של דבר אתה תחווה שהכל אחד, ואם הכל אחד, אז זה טוב לחיות, אז זה טוב למות, אבל אתה לא נלחץ לא מפה ולא משם. מה שעכשיו נתתי דוגמה, זה בעצם לקחנו נפרדות מסוימת, וזה נכון לכל התלבטות.